מאגר שאלות לחשמלאי מוסמך, נושא מספר 8, התנגדות השירות וקיבול בזרם חילופין. שאלה מספר 38. במעגל שנתנו לנו מבקשים לחשב את ההספק הממשי, המדומה והעיוור של המעגל המתואר באיור. נפתור את התרגיל. ראשית נחשב את זה טוטל. יש לנו כאן שני ענפים, R1 עם XL, ו-R2 עם XC, שני ענפים מקביליים, נעשה את החישוב בעזרת המחשבון. Z-Total פזורי שווה ל-Z1 פזורי במקביל ל-Z2 פזורי. נציב את המספרים. Z1 שווה ל-3 ועוד 4J במקביל ל-8 מינוס 6J. נעשה את החישוב בעזרת מחשבון עם הפונקציה של X מינוס 1, ונקבל שזה טוטל פזורי יהיה שווה ל-4.47 אום בזווית 26.56 מעלות. אחרי שיש לנו את זה טוטל, נוכל לחשב את I טוטל. I טוטל שווה ל-E פזורי חלקי זה טוטל פזורי. נקבל E, ניקח אותו בזווית 0, כלומר 220 בזווית 0, וזה טוטל חישבנו 4.47 אום עם זווית 26.56 מעלות. נקבל שהזרם הכללי הוא 49.19 אמפר בזווית מינוס 26.56 מעלות. נשתמש בנוסחה לחישוב ההספקים. S מרוכב שווה ל-E פזורי כפול I פזורי צמוד. המתח E הוא 220 בזווית 0, והזרם חישבנו אותו 49.19 אמפר עם זווית צמודה, כלומר זווית שהופכת סימן, כלומר זווית 26-56 מעלות. זה ייתן לנו ש-S פזורי שווה ל-10,822 וולט אמפר בזווית 26.56 מעלות. את המספר הזה נפרק לקרטזי בעזרת מחשבון, ונקבל שהוא שווה ל-9,680 וולט J4,840. מתוך מה שקיבלנו נוכל לקבל את כל ההספקים במכה. ההספק S יהיה שווה ל-10,822 וולט אמפר. ההספק P 9,680 וואט. וההספק Q יהיה שווה 4,840 וולט אמפר ריאקטיבי.